הנה 5 הספרים הכי טובים שיצא לי לקרוא ששינו לי את כל החיים. הספר הראשון הוא לחשוב כמו מיליונר. הספר מדבר על כל דפוסי החשיבה של מיליונרים ואיך תוכלו לפתח כאלו בעצמכם. הספר השני הוא הסוד. הספר מתאר במדויק איך עובד כוח המשיכה ואיך תוכלו להשתמש פה כדי לזמן שפע לחיים שלכם. הספר השלישי הוא רביעי תזרים המזומנים. הספר מדבר על כל 4 השלבים שתצטרכו לעבור מבן אדם פשוט לבעל עסק מצליח. הספר הרביעי הוא מי הזיז את הגבינה שלי. הספר מדבר על שינויים בחיים והסתגלות לסיטואציות חדשות בצורה הכי כלילה וכיפית שיש. הספר החמישי נקרא בוקר טוב. הספר מדבר על החשיבות של שגרת בוקר לחיים שלנו. הוא מביא טיפים של האנשים הכי מצליחים בעולם, ומה שיותר טוב בספר הזה זה שמיליוני אנשים אמרו שהחיים שלהם פשוט השתנו מהקצה לקצה אחרי שהם סיימו לקרוא אותו. אז למי שלא יודע, אני קראתי מעל 1000 ספרים והכנתי רשימה שכוללת 20 ספרים שלדעתי הם הטובים ביותר. אם אתם רוצים לקבל את הרשימה הזאת, תגיבו ממש כאן על הסרטון את המילה אני, ואני אשלח לכם את הרשימה ישירות לפרטי.